אנחנו נכנסים לראות אם זה באמת יש את כל התנ"ך דרך המיקרוסקופ, דרך משהו מטורף שלהם. הגענו לדוכן פופ-אפ שלהם, של תנאור, ואנחנו הולכים לראות בתוך המיקרוסקופ. אתם רואים את זה? זה הולך להיות בפנים, אני הולכת להראות לכם ולהוכיח לכם שיש פה את כל התנ"ך כולו. באמת רואים פה. רואים את זה פה במסך? אתם רואים? זה מה שנמצא בתוך המרובע הזה, השבב הזה. זה ננו, זה כל כך קטן, עין רגילה לא יכולה לראות. אבל... אמרתי לכם! לא חרטט! אני בודקת לפני! זה המתנה שאני בוחרת לאיציק. יש פה את השבב הזה, הוא לא הולך לשום מקום, פה בפנים יש את כל התנ"ך. תודה רבה! איך? שלם. אז אחרי שהוכחתי לכם שיש את כל התנ"ך בפנים, דבר שולי, פרט שולי וקטן, זה שיש לכם עכשיו 20% הנחה על כל התכשיטים, פלוס על קולקציית תכשיטים של זהב ויהלומים, יש לכם 25% הנחה. אל תגידו, לא אמרתי, לא ידעתם, יש ט"ו באב. אני הגעתי לקניון איילון, אבל יש לכם פופ-אפים, תבואו, תראו את זה. תראו איזה מהמם זה, איזה תכשיט, גם שיש לו נשמה. לא בכל תכשיט תמצאו את כל התנ"ך כולו. זה מטורף. רק אומרת שבשנה שעברה, לפני ט"ו באב, שבועיים לפני החג, כל המלאי חוסל. אז אל תגידו שלא ידעתם. או לבוא לפה, או להקליק פה. כנסו, יהיה לכם גם הנחות, גם מבצעים, וגם תפנקו את האהובים שלכם. אוהבים אתכם!